טורניר סטריטבול ירושלים בחסות חברת פיק נערך בכיכר ספרה בעיר. עשרות ילדים, בני נוער ובוגרים הגיעו למתחם כדי ליהנות מכל מה שחברת פיק יודעת לתת. אנחנו נמצאים בסטריטבול ירושלים, שזה אירוע מסורתי שנערך מזה כ-15 שנה. אירוע שמשתתפים בו ילדים, בני נוער, מבוגרים, מקצוענים וחובבי כדורסל. אנחנו התחברנו לאירוע באופן טבעי, נתנו לו חסות ראשית, צבענו אותו בכל הפרמטרים תחת המותג פיק. פה זה מתחיל, בסופו של דבר קח את השחקנים המובילים שלנו, אפילו עמרי כספי שהגיע ל-NBA, בסופו של דבר התחיל על הבלטות האלה ביבנה, והאחד על אחד והשלוש על שלוש עם החברים בשכונה, זה בסוף מה שבנה לנו את השחקנים הכי טובים שלנו. אם אני טור, להוריד את הכדור למטה, כדור לצד הגוף, אני מוסר לעצמי, זה מסורת של הרבה שנים, וכל הכבוד לעיריית ירושלים ולאנשי הכדורסל שמרימים את הפרויקט הזה, שזה רק ימשיך. כדורסל בסופו של דבר יש יותר שמשחקים מהאהבה משהו בשביל הכסף. לעידו קוז'יקרו, אנחנו עוד נחזור בהמשך. בינתיים זה הזמן של השחקנים על המגרשים להראות לנו בדיוק מאיזה חומרים הם עשויים. פה זה הכל מתחיל, פה כל החבר'ה הם משחקים בחופשיות, בלי כל הטקטיקות, בלי כל המשחקים בשביל הכיף, וזה הכדורסל האמיתי כמו שאמרת. זה הכדורסל האמיתי, זה הכדורסל הכיפי, שם צמח הכדורסל בסטריטבול, ברחובות של ארצות הברית, במגרשים הפתוחים. זה אירוע מסורתי וחברת פיק אימצה את הפרויקט הזה, ואני חושב שזה רק יכול לשדרג את האירוע הזה, יכול לשדרג את האירוע הזה לרמות נוספות. וכל הכבוד להם על התרומה ועל החסות שהם לקחו. המסר שאנחנו מעבירים זה מעטפת. הילדים שמשחקים ברוב האגודות בארץ לובשות פיק, נועלות פיק, המאמנים שלהם מסתובבים עם הביגוד, ושוב פעם, המטרה שלנו זה להביא את המוצר האיכותי במחירים ששווים לכל נפש, לכל מקום בארץ, זו המטרה. ערב ירד על ירושלים וזה היה התזמון המושלם להכיר תודה גם לילדי שלווה. ילדים בעלי צרכים מיוחדים. זה הכיף הכי גדול. אבל בראש ובראשונה באנו לכבד את ילדי שלווה, שליוו אותנו לאורך כל השנים. מבחינתי דברים כאלה מעבר לכדורסל, בטח בימים כאלה, וחשוב לבוא לחזק אחד את השני, שנצא מחוזקים. אחר כך הגיעו שלבי ההכרעה. גמר הילדים, הנערים והבוגרים נערכו בזה אחר זה. ובסיום העניקה חברת פיק בשיתוף עיריית ירושלים את הגביעים למנצחים. עבור אוהדי הכדורסל זו הייתה גם הזדמנות מצוינת להיפרד מעידו קוז'יקרו, שפרש הקיץ ממשחק פעיל. קוז'יקרו, ששחק בהפועל ירושלים וזכה איתה ביולב קאפ, קשור לקבוצה ומבטיח להישאר בסביבה. תודה רבה לכל מי שהיה ותמך ועזר. בחיים לא שכחתי אתכם, בטח שלא אשכח אתכם. ואיך אומרים, משיתף ירושלים. שטח ימיני, ובאמת תודה רבה שוב לכולם, שמחתי לשחק מולכם, וניפגש רק בשמחות. זה מה שיפה, שאנשים באים לפה באמת בשביל אהבה, וזה מפוצץ. זאת אומרת שאנשים אוהבים לשחק כדורסל גם כשלא מדובר בכמה משלמים ואיך, וזה הדבר האהבה הכי טהורה והכי יפה. אנחנו כבר מחכים לטורניר סטריטבול 2015, מחכים לכם בכיכר ספרה בדיוק בעוד שנה. כדורסל זה משחק של כיף, זה משחק של כולם. כל ילד יכול בכיתה א' לרדת, יש לו סל, יכול לשחק, להבדיל מכדורגל או דברים אחרים. וזה הכיף שלנו, שכל אחד יכול לשחק, רמה יותר גדולה, יותר פחותה, רמה יותר גבוהה, אבל זה הכיף שלנו. משחק של כולם, אתה רואה, אני כמוני, זקן, ועדיין בא לשחק. כדורסל הרחוב, הסטריטבול זה הכדורסל האמיתי, אני גדלתי על זה. היינו מבוקר עד ערב במגרש, זה מה שבונה שחקן כדורסל. להיות שחקן כדורסל, להיות ספורטאי, זה, איך אומרים במרוקאי, the real thing, הדבר האמיתי.